אבא שלי, בבית ביטחון, תריב אותי על גדול, בא ואמר, הצלחתי בפרחים של שלושה אנשים, עשיתי את כל מה שחלמתי עד, זה הרבה מעבר. אני יכול לבוא בעולם הבא בשקט רפשי והידיעה, שאני ממשיך מאחוריי עם משפחה חזקה ומיוחדת, ועד שאמשיך להצליח לתתנו בישראל, וזה היה ציבורית התנדבותית משמעותית בעיר שבו ארזתי. לאחר שמחינו דמעה, לקחנו החלטה משמעותית, במקום לזכות על מה גורלנו עד יום אותו, נחגוג כל יום שאנחנו ביחד. ננצל לטובה את הזמן שנשאר לנו להיות ביחד, ונעשה את המרב ואת המיטב, וכך עשינו. אבא שלי הצליח להאריך חיים מעבר למה שצפו הרופאים. לא סתם הוא היה אומר שאופטימיות היא הבריאות. במאמר מוסגר, אני אומר את כל מי שהכיר אותו, שהוא מאוד אהב אתגרים, הוא גם ראה בזה אתגר. והרופאי ידעו לו שנתנו לו כמה חודשים לחיות, אז הוא ימשוך ויהיה אפילו יותר. כזה הוא היה, אין קיר שעמד בדרכו, גם לא המוות. התמלאתי גאווה והתרגשות במהלך סוף השבוע לקרוא כמה אבא שלי תרם ונגע בחייהם של כל כך הרבה אנשים. תמיד ידעתי שיש לנו עוד אחים, עובדים ברדיו שאבא אימץ, בחום כאילו היו ילדיו, רק לא ידעתי שהוא כל כך הרבה. ולכן החלטתי להגיש את ההספד לכם, אחיי ואחיותיי, בקהל, עם כמה תובנות שאבא שלי יעביר לנו בחודשים האחרונים לפני לכתו, כדי שיהיו לכם מעל השראה כפי שהיו גם לנו. כשהסוף קרב, אתה לא מסתכל כמה יש לך בבנק. אתה מרבה להסתכל בתמונות ונזכר בחוויות. אבא שלי היה מרפרף שעות באייפד ומסתכל על סרטונים ותמונות של שאר החוויות המשפחתיות שלנו, בשבטים המושכים הוא חי מחדש את הזיכרונות ואת החוויות הרבות שלנו, החל מתקופת אדמונטון דרך החופשות המשפחתיות וביקורים בחו"ל, בזמן שדידי ואני למדנו שם, טיולים בחו"ל, חופשים בחו"ל, חופשת אמא שלי, כמו שהנכדים ועוד. תצברו חוויות וזיכרונות, זה לא משהו שאפשר לדחות, וזה משהו שתחזרו מאוד תעשו. אבא שלי אמר שרק כאשר מגיעים לסוף, מפסיקים להשקיע מאמץ בדברים חסרי ערך. כמו ריבים מיותרים או שטויות שאנחנו עושים ביום יום, או במילותיו, לא מתעסקים יותר בבולשיט. לא צריך לחכות בסוף הדרך בשביל זה, אפשר להתחיל היום. חברים אמיתיים הם אלה שאיתך גם ברגעים האחרונים שלך. מתעניינים לשלומך, מציעים עזרה, ותומכים גם כשהדברים קשים בסוף באופן. תודה לכם על הכל, אתם יודעים בדיוק מי אתם.